יש שתי סקודות בשנה להמשיך לזכות בגילוי של אליהו הנביא מבשר הגבורה. אחד זה ברית מילה. ידעו שעל כל ברית מילה באליהו, לכן שמים כיסא של אליהו. השני זה ליל הסדר. בליל הסדר אנחנו פותחים את הדלת, ליל שימורים, והנה בא אליהו הנביא, וכתוב שאף על פי שיהיו לא חזי, לא תמיד רואים אותו ממש בעיניים, לא זכינו לכך, אבל בלב מרגישים את הנוכחות שלו שהוא נכנס. וגם בברית מילה זה אותו הדבר. לפני יציאת מצרים וליל הסדר, היהודים מלו את עצמם. בדמי חיי, ביחד עם הקורבן פסח. מה הצד השווה בין שתי המצוות האלה? המצוות של גילוי אליהו, של בשורת הגאולה. הפסח זה להעביר את החמץ שבל ייראה ובל יימצא בלב. חמץ זה ישות, זה גאווה. צריך לבטל את זה גם בפסח. את חמץ הוא אסור בכלשהו. ומה זה ברית מילה? זה גם כן, ומלתם את עולת לבבכם. ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זריך, לאהבה את השם אלוקיך. בכל לבבך ובכל נפשך למר חייך. הברית מילה שעל היהודי למדו את הלב שלו, את העולה, את הלב האבן שלו, להפוך את זה ללב בשר, לאבן ישראל. אותו הדבר הפסח. עכשיו אנחנו לפני חג הפסח, לפני ליל הסדר, אז כולנו נפתח את הדלת אליהו הנביא, בזכות זה שניקינו את הבית מהחמץ, אין יותר חמץ, אז במילא יש גילוי של אליהו בשורת הגאולה.